נראה בית המשפט המחוזי בחיפה אתמול, רגע לפני חידוש משפט רצח, שנייה לפני שהשופטים נכנסים לאולם. כן, האלימות במלוא עוצמתה הגיעה גם לבתי המשפט. בקטטה ההמונית הזאת בין משפחת הנאשם ברצח למשפחת הנרצח משתתפים כולם, גם עורך דינו של הנאשם, האיש עם העניבה השחורה בימין המסך. המתקוטטים, עיניכם הרואות עוקרים הכל, את מות הדגל, את כיסות השופטים, לא משאירים דבר במקום. הקלדנית והמקליט נמלטים, המאבטחים מוזעקים לאולם ונועלים את השופטים בחדר למנוע פגיעה בהם. והדרמה הזאת נמשכת גם מחוץ לאולם. את התמונות האלה מצלמת מצלמת האבטחה החיצונית. חלק מהמתקוטטים מחזיקים את הראש, אחרים כבר על הרצפה, והמאבטחים מנסים להפריד. בכל פעם שנדמה שזה נגמר זה מתחיל שוב, כשמאבטחי בית המשפט מתרוצצים בין המתקוטטים. בינתיים עצרה המשטרה רק 2 מהמעורבים בקטטה. היום הם חוזרים לבית המשפט, הפעם